יד ריבה הוא מוקד סיוע משפטי לאזרחים ותיקים, המסייע לבנות ובני הגיל השלישי למצות את זכויותיהם המשפטיות. יד ריבה מסייעת בטיפול משפטי מול הביטוח הלאומי והרשויות, בענייני ייפוי כוח ואפוטרופסות, ייפוי כוח מתמשך וצרכים ייחודיים נוספים של האוכלוסייה הבוגרת. עשרות עורכי דין מתנדבים הפרוסים במרכזי יד ריבה ברחבי הארץ נמצאים כאן עבורכם. כי עבורנו, להיות ותיק זה לא תיק.